אני רוצה להראות לכם בסרטון הקצר הזה את הדופלקס פנטהאוז הכי מטורף ברחובות. הבית מעוצב אדריכלית ברמת גימור מאוד גבוהה. זה נכס שאתם לא רוצים לפספס. הבית המדהים והמיוחד הזה יכול להיות שלכם. לפרטים נוספים ותיאום ביקור בנכס, צרו איתי קשר עוד היום. Where down we go, so where down we go.